יכולים לעשות בבית, במקום כל פעם לפתור את המשוואה, שזה חלק טכני, אתם יכולים מדי פעם רק לדסמס, ולראות באמת ש... יש שם מכה של חילוק. אבל עושה לך, רצתי עליו. איזה יפה. אבל למה זה לא... אוקיי, תקיד, תקיד. איפה למה? כמו שאתה עושה? 89. אתה עושה, עשית משהו טוב, תבדוק מה עשית. תסתכל אם יש לך בעיגולים, אם הם בנעימות, או... זה היה תרגיל 8, ועכשיו נעשה 9. מה זה 9? מה זה 9? לא, 9 זה ה-Y. לא, אבל... זה הזמן. כן. כל הדרך הוא תכנן ב-9 שעות, כי 720 חלקי V זה Y. 720 חלקי V זה זמן. אז קיבלתי גם את נתון המהירות וגם את נתון הזמן. כמובן חבר'ה שאם אני עושה ואתם לא עושים בבית, ולא מדסמסים מדי פעם, אז לא תספגו מזה ניסיון, ואז כמובן, אתם לא יודעים להשתמש. אוקיי, תרגיל 9, בוא נקרא אותו. אוטובוס ממונית. יצאו בעת ובעונה אחת, ונסעו מעיר א' לעיר ב' בשתי דרכים. האוטובוס נסע דרך של 600 קילומטר, המונית נוסעת 660 קילומטר. נוסע איזה עיקוף קטן, אבל הם בתכלס נוסעים מ-א' לב'. המונית התחילה לנסוע במהירות שבה נסע אוטובוס. זה נוסע ב-V, וגם המונית נוסעת ב... לאחר שעתיים של נסיעה, היא מתעכבת ל-50 דקות. כתוצאה מכך היא מגבירה את מהירותה, אבל היא מצליחה להגיע ב-7 שישיות של שעה לפני. טוב, אבל לא רק שהיא התעכבה, היא הצתה על זה במהירות מוגברת והצליחה מה להגיע? טוב, 600 חלקי V זמן האוטובוס. שתי שעות הייתי בדרך, 5 שישיות התעכבתי. נותר לי לנסוע 660. פחות שני V, אבל הקדמתי ב-7 שישיות. הפעם אני לא מדסמס, אני גם לא פותר, זו ה... יש לי שאלה. כן. אותו מילה יכול להציג דמינו של שישיות שלום? אתה רוצה להשוות בין גילך לבין גיל אביך, אתה יכול או להגיד לאבא, אני מקטין אותך, או אתה יכול להגיד לאבא, אני מגדיל את עצמי. יש? זהו. אם הייתי רואה את המשוואה שלי, מה יכול? לא יודע. משוואה של? כן, זהו, אני אשתה את זה שם. דרך הדין. דרך הדין. אוקיי, אז איפה עושים דרך? תגיד לנו איך תביא משוואה דרך. הראשון זה... כן. B כפול B זה ב-6. אוקיי, אתה רוצה להגדיר עוד נעלם? כיף, מה נעלם שם? יש לי B שזה הבלבול, ו-T זה הזמן הרגיל. תגדיר, T. זה הזמן של האוטובוס שעובר לו בהתחלה. הזמן של האוטובוס. מעולה, אז אתה אומר V כפול T שווה ל-600. יאללה, המשיך כבודו. עכשיו השני. שני. זה שתי V. שתי V. ועוד. פי ועוד 30, כפול כמה? פי מינוס 2, מינוס 5 חלקי 6, 50 חלקי 6.
T מינוס 2, כן? מינוס 5 שישיות. מינוס 7 שישיות. וכל זה שווה ל... 660. עכשיו במקום ואתה מציג שם 600 חלקי T, וזה מביא, אבל אני צריך להם. אתה צודק לגמרי, אין לי בעיה מה שאתה אומר. בכיף, זה יצא טוב. מישהו אומר? הגדרת עוד נעלם, V כפול T שווה ל-600. אתה אומר, זה הדרך שעשית עד לפה שתי V, אחרי זה הגברת, ואת הזמן עשית יפה, אמרת, טוב, הוא לא נסע 9 שעות, הוא כבר נסע שעתיים, הוא התעכב 5 שעות, הוא יקדים, אז זה באמת הזמן שהוא נסע בבינות. אני רק לא מבין את המילה הזאת, כל הזמן, אתם חייבים להסביר לי אותה יותר קל, את פתרת את זה ככה? אני פתרתי את הבזק בזכות ואז, פתרתי 6 שנה. ככה בשתי משוואות בשתי נלמים, והלך יותר קל? תעזרי לי לפתור, אני מקשיב. כן, קדימה. כן, תכתיבי לי. אתה לוקח את המשוואה השנייה? כן. אתה רשמה במידה לזה? עוזב, תכתיבי, כן. שני V. או שתי V, ועוד V. כדאי אולי קודם כל פה להיכנס קודם כל? לא, אוקיי. אה, שם עוד סדר, מה עשינו? תעשה V. את רוצה פה שנכתוב קודם כל כמה זה יוצא? T מינוס... כן, תשמעי. מינוס 24 חלקי 6. מינוס 24 חלקי 6, אז מינוס כמה? הלאה, כן. עכשיו אתה עושה VT. כן. מינוס 4V. 4V. מינוס 30T. מינוס 30. מינוס 20. שווה. שווה 660. ואז אתה מציב ב-VT 600. אין בעיה, אז שתי V. בואי נעשה עוד משהו. בואי נציב גם ב-VT 600 וגם במקום T בואי נציב. יאללה, אז שתי V ועוד 600 מינוס 18,000 חלקי מה? V? כן, מינוס 120 כן, עכשיו אתה מכפיל את זה ב-V. אוקיי, כן. אתה עושה את שתי V בריבוע פלוס 600. מינוס 400 בריבוע, פלוס 18,000, מינוס 120 V, שווה 660 V. מינוס, פלוס 2 V בריבוע. קודם כל 600 V מצטמצם. 600 V נופל, כן. עכשיו יצא לך 2 V. לא בדיוק, 600 V. פה נשאר 60. 60 V. ואז יש לך סך הכל מינוס 2 V בריבוע. 60 V. 60 V, כן, 60. זה עובר לפה? אני כבר ישר מעבירה. אז שתי V בריבוע, ועוד 180 V, מינוס 18 שווה 0. ו-V בריבוע, יפירה אגף לפה, פלוס 90 V, מינוס 18,000, 2,9,000. עכשיו V1 זה 10, V2 זה 9. אז זה V ועוד 150, V פחות 60. למה? אז V שווה 60. קיבלתי. עכשיו בוא נפתור את השורה למעלה. רגע, עכשיו בוא נפתור את השורה למעלה. כמה זה שווה סך הכל? 24. אז את זה P, V ועוד 30. ואת זה P, V. V ועוד 30. ואת זה P. V. מה אני מקבל סך הכל? 600 V ועוד 18,000 שווה ל-4 V בריבוע ועוד 120 V ועוד 660 V פחות 2 V בריבוע. 0 שווה 2 V בריבוע ועוד 180 V ועוד 18,000. אז אני לא מבין איך החלטת שזה יותר קל. הגעתי לפה תוך שורה, שתי שורות, והתוך, פשוט רוצה למדוד את המונח קלות. 1, 2, 3, 4. אוקיי, טוב.
זה היה תרגיל מספר 9. כן. בבקשה. כאילו, הגיעו לאותו מקום בסופו של דבר. כן. לא, אני מתייחס את עצמי, אני לא יכול להשוות בין ה... למה לא? את יכולה להשוות את המרחקים. אנחנו לא מתעסקים פה עם מיקום, אנחנו לא בפיזיקה... אין פה העתק, אנחנו לא מושגים העתק פה. בסדר. אוקיי, איזה עוד תרגיל אני יכול להועיל לכם? כן? שנייה, תן לנו. כן? הוא הוריד מהזמן הכולל, הוא נסע T, נכון? כמה הוא נסע? הוא כבר נסע שעתיים, אז הוא הוריד אותו. הוא התעכב 5 שניות, אז זה לא זמן שהוא נסע. הוא גם הגיע לפני הזמן, אז זה לא זמן שהוא נסע. אז זה הזמן שהוא נסע במהירות הזאת. אז מה שהוא נסע לפני ומה שהוא נסע אחרי, נותן סך הכל את ה... אני אמרתי שהוא נסע בהתחלה 2 שעות בוי קמ"ש, אז הוא עשה פה 660, סליחה, הוא עשה פה 2 וי קילומטר. כי הוא נסע וי קמ"ש בשתי שעות, אז הוא עשה 2 וי קילומטר. ראיתי? ואז מה נותר לו לנסוע? נותר לו לנסוע 660 פחות 2 וי קילומטר שהוא כבר נסע. בסדר? מסתדר? אוקיי, תרגיל 10. המרחק מנתניה לחיפה 58 קילומטר. בשבע יצא מטילדה. איזה שם. מנתניה לכיוון חיפה. במרחק של 30 קילומטר מחיפה היא פגשה בירחיאל שיצא בשעה 9 בבוקר מחיפה לכיוון נתניה. קודם כל אני רואה שמטילדה יוצאת מנתניה וחברה יוצא ב-9 והיא פוגשת אותו במרחק של 30 קילומטר מחיפה. פה יש פגישה שהמרחק מחיפה מהירותו של ירחמיאל גדול. אז זה V ועוד 2 וזה מה? V. טוב. מה יש לעשות פה מיכל? זה כאילו משוואה של... בוא נראה שנייה, כמה המרחק פה? מה המהירות פה? אז מה הזמן פה? אצל החבר שלו? אבל הוא יצא מה? אוקיי. זה התרגיל מספר 10, אני כמובן לא פותר את המשוואה. טוב, אני אפתור כרגע תרגיל מעניין שבשביל לפתור אותו צריך גם קצת היגיון דברים.
אני רוצה לפתור את תרגיל 44. שני ילדים רצו לאורך מסלול עגול שהיקפו 400 מטר. שני ילדים נעו לאורך מסלול עגול, הילדים יוצאים מפה, ההיקף 400 מטר, שניהם זינקו בבת אחת באותה נקודה ורצו באותו כיוון. מהירותו של כל ילד הקבועה. ילד הראשון עבר כל סיבוב, זה ילד ראשון וזה ילד שני. הראשון עובר כל סיבוב אני בתרגיל 44 בעמוד 65. הראשון עובר כל סיבוב ב 20 שניות פחות מחבר. אני בכוונה לא תרגמתי את זה ולא עשיתי מזה שום דבר, חוץ מלתעד לכם את זה על הלוח. עוד דבר חשוב מאוד, הם נפגשו לראשונה, הם נפגשים בפעם הראשונה אחרי 400 זהו, מה דעתכם, איך אני מנתח את התרגיל הזה? שואלים בתרגיל מה המהירויות של כל אחד מהילדים? שואלים מה המהירות של ילד א' ומה המהירות של ילד מה? השני. אני לא יודע גם כן, לא אמרו. אמרו את הנתונים כפי שהם, זה מה יפה. קודם כל, כמובן שאתם קוראים את המילים קצת נבהלים, תזכרו שאין מה להיבהל, צריך להגדיר נעלמים, נכון? זה מה שצריך להגדיר. מה אתם רוצים להגדיר? איזה נעלמות? מהירות של הילד הראשון, איך רוצה לקרוא לו? נקרא לו V1 למהירות של הילד הראשון. אני חושב שניקח את היחידות פה, היות ומדובר פה על מטר ושניות, אז בואו נדבר על מטרים לשנייה. וחברו נוסע ב-V2 מטר לשנייה. אני לא יכול להגיד פלוס 20, צריך מאוד מאוד להיזהר, כי זה מהירות, ו-20 זה מה? זה זמן, אז אני לא יכול לעשות משהו. יכול להיות שאתה גם עושה כסף. אוקיי, אז עכשיו אתם צריכים להתחיל לתח את התרגיל, כן. אתה יכול להגיד שאחד נעלם מזמן של T? את רוצה עוד נעלם? אין בעיה, אז צריך להגדיר אותו. השאלה אם את חושבת שצריך באמת עוד נעלם? אין בעיה, מה זה T? הזמן של הילד הראשון צריכה להגדיר אותו קצת יותר גדול. לסיבוב. אז את רוצה להוסיף עוד נעלם T. הזמן שלוקח לילד ראשון לעשות סיבוב ככה? אוקיי, הלאה. כן. הזמן שלוקח לילד השני לעשות סיבוב. א', אין לי בעיה עם מה שעשית, זה לגיטימי. רק קחי בחשבון שנייה שכרגע ייצרנו בתרגיל הזה מה? מה ייצרנו? שלושה נעלמים. לא, אין לי בעיה, תיבהלי מזה. V1 נעלם ראשון, V2 נעלם שני, ו-T נעלם מה? שלישי. אין לי בעיה עם זה, גם לא צריך להגיד אני לא רוצה.
רק צריך להבין שאנחנו נצטרך לייצר שלוש משוואות ולהיות מסוגלים לפתור אותן. עכשיו, אם לא נצליח לייצר שלוש משוואות, אז צריך לקוות שנצליח איכשהו לתמרן, אני לא יודע. אבל א', אין לי בעיה עם ההחלטה שלך, כל עוד אתם מגדירים לי את הנעלמים, ואני מבין מה הגדרתם, לא אכפת לי גם שיהיו ארבע או חמישה נעלמים. לפי איך שאתה אומר, זה כאילו אתה אומר שזה מיותר. לא! לא! אתה יודע, זה הכל, אני בניגוד למה שפה עוזרים לכם, שיטה הזאת יותר קלה או שיטה הזאת יותר קלה, זה הכל בעיני המתבונן. אני תפקידי להקשיב, זה מה שעשיתי, ותראה שאני אתמודד עם הנעלמים. אני לא חושב שאני זקוק לנעלם הזה, מהסיבה אחת, שאם אני יודע מה המהירות ואני יודע מה המרחק, אז אני יודע מיד מה הזמן. אז במקום לבוא ולכתוב פה T הזמן, אני יכול לכתוב 400 חלקי מה? V1. אבל אין לי בעיה, היא רוצה עוד נעלם, אז היא בסוף תכתוב מה? T שווה ל-400 V1. אתה מבין? בסדר, היא תכתוב T שווה ל-400 חלקי V1, ואני במקום זה הייתי כותב מיד 400 חלקי V1. תבין אותי. לכן אין לי בעיה, אני רק רציתי שתהיה מודעת למה שהיא עשתה. אני, זה בדיוק ההבדל, אני, אתה יכול לנתח חלק מהדברים, ואז כאילו כבר לנצל את הכוח של המשוואה שלך עם כל הנתונים. אתה יכול לבוא לכתוב חלק, אבל להשתכנע מהר מאוד. אז בוא נכתוב פה 400 חלקי V1, ובוא נכתוב פה 400 חלקי V1, פלוס 20 קי. רשום שהראשון עובר כל סיבוב 20 שניות פחות מחברו, אז זה הזמן שלוקח לראשון, הוא המהיר יותר, זה הזמן שלוקח לשני, הוא האיטי יותר. עד לכאן זה יפה. הלאה, איך אני אייצר משוואה? הייתי אומר שעל הנתון הזה אני בהחלט מסמן מה? V כי הוא נוצל כהלכה. בנתון הזה עוד לא נגעתם, הוא אמור להקנות לנו יכולת לכתוב איזושהי משוואה. אומרים שאחרי 400 שניות הם נפגשו. מה זה קורה? הם נמצאים באותו מקום. באותו זמן, אחרי 400 שניות, נכון. זה אומר שהילד השני עשה עיקוף והגיע ל... אולי הילד השני עשה 8 עיקופים? מישהו יצא לו פעם לרוץ בית ספר במסלול מעגלי? אתה יצא. טייגר. טייגר? בית ספר טייגר או אתה היית רץ טייגר? היה גם 50 מטר. אתה יודע מה הכי פדיחות שאתה רץ במסלול מעגלי? אני למדתי בריאלי, יש ממש מסלול אליפטי כזה שרצים. אתה יודע מה הכי פדיחות שאתה רץ במסלול הזה? שמישהו עוקף אותך ואתה חושב שהוא... אם זה קרה לי כאילו... אתה יודע למה זה פדיחות? לא. אני זוכר שכשהייתי רץ... עוקף אותי כבר בסדר. עוקף אותי כאילו... פדיחות. זאת אומרת, כשאתה רץ במסלול מעגלי ואתה לא הרץ המהיר ביותר, לא טייגר. צו יצא, אז אני חושב שכשאני הייתי רעב, אני הייתי כל הזמן מסתכל. רק שלא יעקוף. נגיד ריצה של 2,000 מטר, הוא עוקף אותך, הוא עוקף אותך בסיבוב. אמרתי לו, הוא סיים את הריצה, אתה ממשיך. עכשיו, על ההומור הזה, בנויה השאלה הזאת. על ההומור הזה, בנויה השאלה הזאת. כפי שאמרתי לכם, זו שאלה שהיא לא רק נטו. דעת תנועה, אלא צריך פה בדיוק להבין מה קורה לשני רצים שרצים על מסלול מעגלי, ועכשיו אני מחזיר את הכדור ללכת. תראי, אני לא יודע אם הוא סיים סיבוב. לא, אבל כאילו כבר התחיל עוד סיבוב. אז מה זה אומר, ככה? שהרץ הראשון התחיל עוד סיבוב, ואז אני מתחיל. אבל... את לא מתרגמת את זה נכון. עוד פעם, אם טייגר ואני רצים, אוקיי, והוא מן הסתם מהיר יותר ממני, אז כשהוא פוגש אותי... הוא כבר סיים סיבוב. אני חושב שהוא סיים הרבה יותר מסיבוב, כי יכול להיות שכבר אני רצתי 9 סיבובים, יכול להיות שאני רצתי 9 סיבובים ושלושת רבעי, אבל הוא בראשונה. אז הוא בטוח כמה רץ? בוא נחשוב, שנייה, התחלנו לרוץ, נכון? טייגר סיים סיבוב,
אני הגעתי קצת אחריו וסיימתי סיבוב. הלאה. רצנו עוד אחד. טייגר סיים שני סיבובים, אני הגעתי קצת אחריו וסיימתי שני סיבובים. אני עדיין לא פגשתי את טייגר. את טייגר פגשתי רק בהתחלה כשרצנו, היה למקומות איקון זה. אבל לאט לאט אני שם לב שטייגר הולך מה? עכשיו, אני הגעתי ועשיתי כבר... תסתכלי, אני עשיתי סיבוב, אני, ועוד סיבוב, ועוד סיבוב, ועוד סיבוב, והגעתי לפה. כלומר, עשיתי כבר שלוש סיבובים וחמישים ושמונה, שלוש נקודה חמישים ושמונה סיבובים. טייגר! עשה גפולים. הגיע בדיוק ואומר לי, היי, הוא לא עשה כפול ממני, בכלל לא כפול ממני. הוא השלים לסיבוב. מה? הוא השלים לסיבוב. סיבוב אחד יותר. מה? סיבוב אחד יותר. תגיד את זה בקול רם. סיבוב אחד יותר. טייגר בטוח באותה נקודה שהוא פוגש בחוץ מהפעם הראשונה שהיה למה מקומות איקון זה. טייגר בטוח עשה מה? לפחות אחד. לא לפחות, הפעם הראשונה. אז הוא עשה מה? בדיוק סיבוב שלם יותר. יכול להיות שאני עשיתי 7.36 סיבובים, סטייגר עשה מה? 8.36 סיבובים. זה בוודאות, כי אחרת הוא לא היה פוגש אותי. זה לא נכון לבוא ולהגיד שבדיוק עשיתי מספר שלם של סיבובים. אני לא יודע כמה סיבובים עשיתי, זה לא מעניין אותי. אבל אני יודע שאם הוא השיג אותי, אז בטוח באותה נקודת ההדבקה הזאת בפעם הראשונה, הוא בדיוק עשה סיבוב אחד יותר ממני. אם אני עשיתי 5.78 סיבובים, טייגר הגיע אליי, אחרת הוא לא היה פוגש אותי. אז אתה מוסיף לך 700. עד עכשיו אתם צריכים לתרגם את ההבנה ההומוריסטית שהייתה פה למתמטיקה. אתה הולך נכון, אבל תרגם לי תשובה מלאה, לא כזאת אחת שאני מתחבר למילים שלך וכל הזמן מכוון אותם. אני לא יש אבל מכוון אותם. תן לי תשובה. ויש עוד אחד שרץ בדיוק איתו, מאותו מקום, מאותו זמן, מתחיל לרוץ. אחד רץ יותר, נכון? הוא יודע מה היה. אז למה אתה אומר שהוא יעשה כמה שנים, פעם ראשונה עם שני הגיעו, ובשום פעם ראשונה שתיים עשו סיבוב? זה קצת יותר מהר ממנו. אם הוא רץ יותר מהר ממנו, אז הם לא יפגשו עד שהוא יפגוש אותו. לא יכול להיות שהם יעשו שניהם סיבוב. הוא רץ יותר מהר ממנו. אז איך יכול להיות שהם ייפגשו אחרי סיבוב? תחשבי, אם אני רץ יותר מהר ממך ואת התחלת לרוץ, אז אני בטוח לא אפגוש אותך אחרי סיבוב. אני רץ יותר מהר ממך. אז איך אני אפגוש אותך אחרי סיבוב? אני עומדת במקום. טוב, אני רצה. אתה צודק, אם אתה עומד במקום. כן. אתה חושב? בטח. המהירות של הראשון כפול הזמן של הראשון? כמה זה? שזה V1 כפול 400 חלקי V1. לא, עכשיו הגבלתי אותך. המהירות היא V1 והזמן זה 400. למה? זה הזמן שלוקח לילד לעשות סיבוב. אז המהירות שלו כמה? המהירות שלו הם הגדירו V1. המהירות כפול הזמן שלו זה המרחק. אוקיי, אז אם אתה רוצה לדבר על סך הכל 400 שנים, אני לא אבטל. אתה רוצה להגיד את המרחק שלו? סך הכל מההתחלה עד שהוא פגש אותו? לא, ולהוסיף לשני לגדה השנייה, להוסיף 400, או לא להוסיף. מי שחלף את זה, כמו שזה לא יזמין את זה, אז אני לא יודע. אתה רוצה לדבר על 400 ו-V1? סבבה, בוא נדבר על זה. אז אני נסעתי 400 שניות, נגיד עכשיו אני המהיר, בסדר? אני נסעתי 400 שניות, במהירות שלי V1. אז זה המרחק שאני עשיתי. הבחור איתי נסע מה? 400 שניות, במהירות V2. אז זה המרחק שעשה המהיר, וזה המרחק שעשה ה... מה, אוקיי, הלאה, איך אני מקשר? אבל הייתי חסר 400, הוא עוקף אותו באיזה שלב. אז מה לעשות? אז תכתיב לי. להוסיף לה הייתי 400? אז לעשות עכשיו שווה? כן, אולי. כן? מה זאת אומרת אולי?
שווה, אז לעשות שווה, אתה צודק, ולהביא שתיים שווה איתי. אני חושב שבמקרה הזה יהיה הרבה יותר תחושה נכונה לעשות זה פחות זה שווה ל-400.